ועד כאן מהדורה זו של רואים עולם. את המהדורה הבאה נשדר במוצאי השבת הבאה בשעה 9. הערב אנחנו מסיימים בצלילי גיטרה. בכל המועד סוכות יערכו בנתניה פסטיבל הגיטרה והתחרות השישית לגיטרה קלאסית. בין השאר יופיעו בפסטיבל הדואו נגן הגיטרה מתיו מקליסטר מסקוטלנד והחננית אייסלינג אגניו מאירלנד. הם יבצעו בין השאר את הליברטנגו מאת אסטור פיאצלה. ובצלילים אלה אנחנו מסיימים. ערב טוב לכם, שבוע טוב.